תומר, היום אנחנו נטפל בבעיה שפוגעת בברזים, ראשי מקלחת, מקלחונים וחרסינות. אתה יודע מה הבעיה? אבן. אבנית זו הבעיה הכי קשה לניקוי. אז מה עושים עם זה, סימה? יש לי פה עולם שלם של טיפול באבנית. כל מה שצריך לעשות זה לרסס, למרוח, 5 דקות, שטיפה, וזהו, אין אבנית. לא פחות חשוב מהניקוי המטורף, החומר לא פוגע במשטח. תומר, עברו 5 דקות? 4:55. מצוין. תומר, זוכר מה היה לנו? ריסוס, מריחה, 5 דקות, שטיפה, ייבוש ואבנית נעלמה. מה אתה אומר? הגז. הגז, נכון? מה, אתה צוחק עליי?